המרחק שהחיישן מודד. שימו לב שזה יהיה בדיוק חצי. הכוח של המנועים כרגע הוא 16, והמרחק שהחיישן מודד 32. נגדיל את זה טיפה. אוקיי, 50, 25. 20, 10. אמרנו שאם הוא מודד מרחק של מעל 100, אז מבחינתו זה כאילו מדד את האמת. לא, עכשיו, אוקיי, זה היה מקודם. עכשיו הוא מחלק את זה ונותן לנו 70. אם הוא ייתן לי מעל 200, זה, אני אגיד לכם למה זה קורה. למה הוא לא נותן לנו מהירות 100? למה? יש סיבה אחרת, שלא קשורה לתוכנית, תוכנית בסדר. לא. הסוללה. אוקיי? בגלל שהסוללה כרגע לא ב-100%, נגיד היא ב-70%, אז הוא לא נותן לנו, כשאני אומר לו כוח 100, זה ה-100% שלו כרגע, 70. זה הכי מהר שהוא יכול לתת לי. איך אל גפי תמיד התוצאה תהיה מספר שלם, או שבמקרה פשוט לא יהיה נקודה אחרי זה? זה יכול להיות גם עם נקודה, גם פה אתה יכול לתת לו כוח עם נקודה. בלי... כן? כן, אתה יכול לרשום פה 38.6. אין עם זה בעיה. אז אתה רואה את זה? כן. מה קרה פה? זהו. אוקיי. אחלה. רציתי להראות לכם עוד דברים עוד לפני שאנחנו קופצים לאדומות. מה עוד אפשר לעשות עם הפקודות הצהובות? בואו נשים פקודה של ג'יירו. אוקיי, חיישן ג'יירו. אז אני גם יכול פה בעצם לקחת את המידע ולשתול אותו איפשהו. פשוט המספר שהג'יירו מודד, לשים אותו בכל מקום שמחפש מספר. או שאני יכול ללחוץ על האופציה טור ולהגיד לו במקום למדוד זווית, אני יכול להגיד לו compare. להגיד לו compare angle, ואז אני שואל אותו שאלה. יכול לשאול אותו האם הזווית שאתה רואה קטנה, גדולה, שווה ל-90, או למספר אחר, נגיד גדולה מ-90, ופה אני מקבל את התשובה של האם כן או לא. אוקיי, יש פה משתנה בוליאני של true false, פה התשובה. האם השאלה ששאלתי נכונה או לא נכונה. אם זה גדול מ-90 זה יהיה כן, זה יהיה true. זה יהיה בשווה. אם זה קטן מ-90, אז אני אקבל פה false. ולמה יש 2? ועל הדרך, זה אתם מרוויחים כבונוס, יש לכם גם את המדידה. קיבלתם 2 במחיר של 1. איזה מהם הוא המספר, איזה מהם הוא הלוגיקה? אז יש לכם סימונים. השפיץ המשולש הזה, המשולש והכבל הירוק, זה הלוג'יק. זה ה-true false. המעוגל ועם הכבל הצהוב, זה מספרים. לא, זה בכל כולם יש לנו את כולם, שני... הנה. גם את ניקח הלוג'יק וגם את אולטרסוניק, קומפר, מרחק בסנטימטרים. האם הוא רואה מרחק קטן מ-50, כן או לא, ובואו ניקח את המדידה וגם נעשה איתה משהו על הדרך. כן, אבל... אפשר להציג את ה... כן, תראו, בואו נעשה את זה אבל ככה. אתה יכול להשתמש בשניהם במקביל? עכשיו, איך נעשה את זה? כרגע זה רק שאלה. אני שואל ומקבל תשובה. אני צריך לקחת את התשובה ולשתול אותה איפשהו כדי לעשות עם זה משהו. אז אני יכול לקחת מהפקודות האדומות את ה-Logic Operations. לוקח Logic Operations, ופה יש לי AND, OR, XOR ו-NOT. בואו ניקח את AND. אני יכול להגיד לו, אם A וגם B נכונים, אז זה נכון. ואם זה נכון, אני יכול לשתול אותו או בסוויץ' או בלולאה מסוג לוג'יק. לוג'יק, וגם פה הלולאה יכולה להיות לוג'יק. בעצם במקום שיהיה לי תנאי יציאה מהלולאה או איזושהי שאלה בסוויץ' שהם נותנים בחיישן, למשל פה בסוויץ' אני אגיד לו שאם הדבר הזה נכון, אז הסוויץ' נכון והוא יעשה את החלק העליון. זאת אומרת, אם גם החיישן ג'יירו מראה שהוא גדול מ-90 וגם החיישן אולטרסוניק מראה מרחק קטן מ-50, אז גם A נכון וגם B נכון, אז הדבר הזה יהיה נכון והסוויץ' נכון. מספיק שאחד מהם לא מקיים את התנאים, לא מגיע לסוויץ'. ואז זה לא נכון והסוויץ' ילך למטה. אז כן, יגיע לסוויץ'. אוקיי. בעצם פה, אם אני אסתכל על זה, זה בעצם תנאים, הלוג'יק. כן, זה שערים לוגיים. שערים לוגיים. יש לכם פה end, הייתי יכול גם לבחור פה אור. ולהגיד, אחד מהם, מספיק שאחד מהם. מספיק שאחד מהם נכון, אז זה יהיה נכון, ואז הסוויץ' הזה יהיה נכון, הולך למעלה. אני יכול את כל זה בלי הערך המתמטי, בלי האדום? זה הלוג'יק, לא, זה מה שעושה לך את האנד. זה עושה לך פה חיתוך או איחוד.
זה מה משמש כי אחרת אין לך מה לעשות. אמרתי, הפקודות הצהובות לבד לא עושות כלום. אתה חייב לקשר את המידע מהן בצורה כלשהי. כן, אבל בלי האדום אין לזה שום ערך, תומר. אני יכול, בלי האדום אני לא יכול להשתמש בשניהם, אני אשתמש רק באחד. בלי האדום, בעצם, אני לוקח נגיד את הג'יירו ושותל אותו פה. אז סבבה, שאלתי אותו, אם הג'יירו מראה זווית מעל 90, אז זה true. אבל הייתי יכול, זה היה לי כבר מובנה בתוך הפקודה עצמה. אין לי פה שום ערך מוסף. תן לנו סיטואציה שנרצה להשתמש בדבר הזה הלכה למעשה. בואו נבחר סתם איזשהו תרגיל. אני רוצה גם החיישן מגע יהיה לחוץ, אוקיי? זאת אומרת, הוא פגע בקיר, חיישן מגע לחוץ, וגם, מה עוד בא לנו? מרחק. המרחק, נגיד ששמתי את החיישן מרחק לא, הוא פגע בקיר בצד, ומרחק זה לא... בדיוק, כן, הם שניהם מקדימה. לא יודע מה. נגיד, אני רוצה להגיע לקצה של השולחן, וגם שהחיישן מגע יהיה לחוץ. אוקיי? אז תראו מה, נגיד, נשים לו פה, בוא נבחר לו שוב שני תנאים. אם החיישן צבע מראה לי, נעשה reflected light, מראה שזה קטן מ-50, אז זה יהיה נכון. אם החיישן מגע, בסדר, אפשר פשוט להשתמש בזה ככה, ללחוץ או לא לחוץ, אבל נעשה את זה מסודר. compare state לחוץ, ואני רוצה לעשות logic operation, להגיד אם זה, פה יש לי וגם אין, וגם זה נכון, אז כל הדבר הזה נכון, ואז הסוויץ' יהיה נכון, ואז אני עוצר את המנועים, אוקיי? אני צריך להפעיל אותם לפני זה. בסדר? הפעלתי מנועים, כל זה הבדיקה שלי, ואת הדבר הזה נשים בלולה אינסופית. רגע, תפסתי חלק מהתוכניתה, רגע. זה וזה. אוקיי, עכשיו, ופה. אוקיי. בואו ננסה את זה. עוד הפעם, מה שקורה פה, נסיעה ללא הגבלה. אני צריך ששני התנאים האלה יתקיימו כדי שהרובוט יעצור. נסיעה כדי שהרובוט עכשיו לא יעצור. כדי שהרובוט יעצור. כדי שיעצור. בטרו. אם אחד מהם לא מתקיים, אז הוא עוצר. לא, אם שניהם מתקיימים, אם שניהם מתקיימים, אז הוא גם עוצר. התנאי הזה מתקיים וגם התנאי הזה מתקיים, אז זה נכון ואז הוא עוצר. הבנתי. אוקיי, בואו נראה את זה קורה. תראו שעכשיו רק תנאי אחד יקרה. אתם תראו פה את החיישן ב-Reflected Light מראה לי מספר שהוא קטן מ-50, הרובוט לא יעצור. תראה, אני אתפוס אותו לפני שהוא ייפול. בתקווה. נמשיך, אוקיי? אם היית שם את היד בסוף, הוא היה נעצר. כן. של מי הרובוט היה? בסדר, תקבלו חלופים. אוקיי, עכשיו נעשה את זה עם לחיצה. אני לוחץ עליו, ואני אתן לו להגיע לסוף. עצר. שני התנאים. למה ממשיכה? בסדר? כן, לא לא. תחשוב על כל התוכנית. שמת את זה בלולה. כן. אוקיי, הייתי צריך אולי גם לעשות פה לופ אינטראפט, כדי שהוא יצא לי מהלולה. אוקיי, יפה. אז ראינו איזושהי דוגמה שימושית לאיך להשתמש בלוג'יק אופריישן. נקודה הדומה הזאת. מה עוד רציתי להראות לכם? דבר האחרון שיש לנו בפקודות הצהובות זה reset. ו-reset בעיקר שימושי לג'יירו. בואו נעשה תוכנית שאומרת לרובוט טיסה ישר. נעשה את זה במהירות קטנה, נגיד 10 ו-10. ועכשיו אני רוצה לפנות. אוקיי? לדעתי מספיק לו איזה חצי סיבוב מנוע, והוא יעשה לי פנייה של 90 מעלות. אגב, לא דיברנו על זה, אבל כל היחס הזה בין המנועים, פה אנחנו קובעים את סוג הסיבוב, וחשוב מאוד אחר כך להגיד לו למשך כמה זמן להסתובב, או
במשך כמה סיבובים מנוע. כי אם אני קובע לו רק את היחס בין המנועים, אחד קדימה, אחד אחורה, ואני אומר לו 10 סיבובי מנוע, הוא יעשה לי המון סיבובים במקום. יכול להיות שמספיק לי רק חצי סיבוב. אוקיי, אז היחס בין המנועים, קובעים את סוג הסיבוב, אם זה יהיה במקום, אם זה יהיה סביב גלגל אחד, או אם זה יהיה בקשת, ואחרי שבחרנו את סוג הסיבוב, בוחרים במשך כמה זמן, לראות אם זאת תהיה פנייה קצרה, או פנייה ארוכה. טוב, עשינו סיבוב, סליחה. פה לא קבעת זמן. אני דווקא לא רוצה לקבוע לו זמן, אני רוצה לעשות לו את זה באון. סיבוב באון. אוקיי. ועכשיו אני אגיד לו, עכשיו הוא צריך לזהות... לחיישן עד שהג'יירו יהיה ב-90 מעלות. נכון, יהיה שווה ל-90. אוקיי, יהיה, אתם יודעים מה, בוא נעשה גדול מ-90, כי הוא יכול לפספס את רגע ל-90. עוד שהקצב דגימה שלו טוב, הוא יכול לפספס. עכשיו אני רוצה להגיד לו אחרי זה, הוא ייסע עוד פעם צעד אחד ישר, ואחרי זה שוב, נעתיק את הנקודות האלה. תעשה סיבוב לנצח, אם חיישן ג'יירו מראה זווית שהיא גדולה מ-90, אז תעצור. אוקיי, עכשיו נוריד את התוכנית. לא ימשיך. ורגע, אתם יודעים, רציתי את כל המהירויות פה להקטין, כי אם אני עושה את זה במהירויות גדולות, לפספס. תהיה קפיצה, כן, הוא יכול לפספס. בואו נעשה את הכל במהירות קטנה. אוקיי, נוריד. לא יודע אם המצלמה תראה. נעשה את זה על הרצפה, יכולים... אוקיי. רובוט כרגע בזווית 0, נפעיל את התוכנית. נוסע ישר. סיבוב ימינה. הגיע ל-90 מעלות בערך, נוסע ישר. אוקיי, ועצר. עצר, כי הוא גדול כבר מ-90. אוקיי, למה? הוא גדול כבר מ-90. יפה, כי בעצם... זווית. עכשיו, כשהרובוט הגיע למצב הזה פעם ראשונה ועצר, אוקיי, הוא עצר בגלל שהג'יירו רואה זווית גדולה מ-90 מעלות. ברגע שהוא ממשיך לנסוע, והוא מתחיל לנסות לעשות את הפנייה, הוא כבר מגיע ל-91, הוא כבר עוצר. זאת אומרת, מה שאני צריך לעשות זה להגיד לו, תחכה כשהחיישן ג'יירו רואה זווית של 180 מעלות. כי פה הוא כבר ב-90. אז זו דרך אחת, או שאני יכול להגיד לו זווית של 180 מעלות, או ש... מאפס. יפה, לפני שאני מתחיל את הפנייה השנייה, אני שם פקודה צהובה של ג'יירו. הוא זוכר את ה-90 מעלות מהפעם הראשונה? כל עוד לא אמרתי לו לאפס, הוא ממשיך למדוד, הוא מודד ומודד ומודד. אז אני שם פה פקודה של ג'יירו וריסט. ועכשיו נוריד את התוכנית. אתה יכול לעשות גם ריסט למידע שבא מבחינת סיבוב המנוע גם? כן, כן. יש את זה גם פה, הנה. מוטו רוטיישנל. אוקיי? ואז הנה, נתחיל לשים פקודה כזאת, ולמנוע B, ריסט. אתה יכול גם למדוד ואתה יכול לעשות שימוש במידע הזה. כן, לכן אני שואל. אתה יכול למדוד את המעלות מנוע, את הכוח הנוכחי של המנוע, ולשתול את המידע הזה בכל מיני מקומות. טוב, אז אמרנו, עשינו, סך הכל הוספנו פה ריסט לג'יירו, ונוריד, ונראה מה קורה עכשיו. לא כדאי לשים ריסט גם בהתחלה? בהתחלה הוא עושה את זה אוטומטית. ברגע שאני מפעיל תוכנית, הוא מאפס את כל החיישנים. גם של המנועים, גם של הג'יירו. הנה, הוא פנה פעם ראשונה 90 מעלות. עכשיו מאפס. ועכשיו, איפס, ועשה את התניה שוב, ועצר, שהוא הגיע שוב ל-90 מעלות. אז זהו, זה כל מה שיש בפקודות הצהובות. מדידה, ריסט ולשאול שאלה. לבד הם לא עושות כלום, חייבים לקשר אותן בצורה כלשהי עם הפקודות האדומות או עם הפקודות הירוקות. מה זה הטיימר? טיימר? לא ראיתי טיימר שם. כן. יכול למדוד זמן. זאת אומרת, אתה מודד זמן מהנקודה הזאת עד שאתה... כן, measure time indicator. מודד זמן. זה בתוך הלבנה, בלי קשר לשום חיישן אחר. זה מודד זמן. כן, יש לך שעון בתוך הלבנה, יש טיימר שאתה יכול להשתמש בו. זה רגע התחלת התוכנית. כן, יש פה עוד משהו מעניין. יכולים להשתמש גם בכפתורים של הלבנה. לרגע ההפעלה, נכון? לא מרגע ההפעלה של הזה. לא, מאיזה רגע? לא, מהרגע שהחלטת. מה הגדרתי? האמת שזו שאלה טובה. לא שיחקתי עם זה יותר מדי. אלף 2 זה יפה.
את האמת שזה מעניין לראות. אפשר לבדוק פה, להגיד לו לחכות פה 3 שניות ולראות מה הוא מודד. בואו נעשה את זה רגע. איפה? תחכה 3 שניות. ועכשיו, בואו נמחק את כל השטויות האלה. עכשיו אני אגיד לו, תתחיל פה מדידה. תחכה עוד 3 שניות. ועכשיו שוב את זה. זה טיים אינדיקטור, אני יכול להגיד לו תפעיל את שעון 1, שעון 2, שעון 3, אני אומר לו את שעון 1. מה זה שעון 1, 2, 3? יש יותר שעונים. נכון, המורה לספורט שהוא מריץ וכל פעם מריץ לסטופר, כמה אירועים. מדידות. כמה אירועים. כן, אז זה מדידה ראשונה, מדידה שנייה, אני רוצה את המדידה הראשונה פה לקחת ולרשום את התוצאה. הנה, נשים את זה על המסך. אתה יכול לשים את המדידה על המסך. כן, אני כותב לו פה טקסט, ופה אני צריך לבחור wired. וואו. ואז אני יכול לקחת את המידע ולשים אותו פה. מצוין, יפה. אוקיי? ו... מה אתה מדידה? הוא מציג את המדידה. בואו ננסה, שזה לא ייעלם לי, מה הוא בודק? אני אחכה פה עוד איזה כמה שניות שאני אוכל לראות את זה. אותו דבר אפשר לעשות גם עם מרחק, ואפשר עם מהירות או עם מרחק, ואפשר ללמד את הילדים ככה איך מודדים, מחשבים את הזמן או את ה... כל מידע שאני רוצה אני יכול להציג את זה על הלבנה. אפשר למדוד את המרחק ככה. נכון, וגם את הזמן, ואז ללמד את הילדים שככה מחשבים את אתה לא המהירות צריך של הנסיעה. חיישן לפני. אין לך מדידה של מרחק פה. חיישן מרחק? אין מרחק. לא, אני עכשיו מודד רק זמן. אתה לא מודד. לא, את הזמן. אנחנו עושים פה ניסוי לראות אם זה מודד מהרגע ששמו את הפקודה או מתחילת התוכנית. לפי דעתי זה מודד מפה, אבל נראה, אולי אני טועה. סיבוב. מעלות. איך אומרים? סיבוב וגלגל. בואו נראה. מה, ההיקף? כן. נעשה פליי. אתה צריך למדוד היקף של הגלגל, ואחר כך... זה גם נכון. אוקיי. 3 שניות, תתחיל שמתי מדידה. על השולחן. 3 שניות, הוא מראה לי 6. עוד סיבוב. מה זה 6? 6, זאת אומרת שהוא מודד מההתחלה. אוקיי? הוא לא מודד מהרגע הזה. 6 שניות? 3 אינצ'ים. כן, אתה צריך לעשות לו ריסט לפני. ברגע ההפעלה. 3. כן. מעניין. אני לא השתמשתי בזמן, אבל אוקיי, בוא נעשה לו באמת לפני זה. כן, time indicator. נעשה לו פה reset. כי בעצם הוא היה, כן, זה אותו דבר כמו הג'יירו. כי הוא קיבל ריסט בהתחלה. כי הוא קיבל ריסט בהתחלה, והוא לא קיבל ריסט כשהתחלתי את המדידה הזאת. אז צריך לעשות לו ריסט, ועכשיו הוא אמור להראות לי 3 שניות. בואו נראה. בסדר, הוא מחכה 3 שניות, הוא עוד לא מציג לי על המסך, עכשיו הוא מציג 3. 3.001. יש לו כל הזמן. אם אתה רוצה למדוד מדידה על המסך של הרובוט, כל הזמן שהוא מתקרב לקיר. אין בעיה. אז אני מקשר לו את המידע מהחיישן האולטרסוני, ושם אותו פה, בתוך הטקסט, נכון? ושם את זה בתוך לולאה. שם את הדבר הזה בתוך לולאה. זה כל מה שאני צריך. אוקיי. מרחק שהחיישן האולטרסוניק מודד, מוצג על המסך. בסדר? אני יכול גם לעשות את זה לפני, להגיד לו, תעשה על זה חישוב לפני זה, נגיד, תוריד מזה 10, ועכשיו תציג על המסך. בסדר, כל הפקודות האלה, אתם יכולים, ברגע שהבנתם מה העיקרון, מה השימוש, אפשר להשתמש להם ביחד. מה 10? סתם, לא יודע מה, נגיד שעכשיו יש לי איזושהי נקודת התחלה, זינוק של הצנים. אוקיי, אז כל אחד מתחיל מנקודה אחרת במסלול ריצה. סתם, אני חושב על איזושהי דוגמה. אז אני רוצה, המרחק שהוא מודד מהקיר, לרובוט אחד, אני רוצה שהוא יוריד 10 כל פעם המרחק. לדעת שהוא מתחיל יותר קרוב ויותר רחוק. לא יודע אם זה כזה שימושי, סתם, שאני לא חייב להציג את המידע הגולמי. אני יכול לעשות עליו איזושהי פעולה ואז להציג אותו. כעיקרון רק לגבי הצגה של טקסט על המסך, כן. המיקום זה רק לפי פיקסלים, או שיש לו מה שנקרא red shoot? clear screen. שמה, שהוא חוזר כל עוד אני עושה true, הוא מוחק את מה שהופיע לפני זה. אימה, אתה עושה ריסט כמו מסך. כן, אם אני עושה false, אז הוא יוסיף את זה. זאת אומרת, אם עכשיו שמתי טקסט על החלק העליון של המסך,
ופה שמתי לו false, ואת זה שמתי בחלק התחתון של המסך, אז אני אראה את שניהם. רגע, יש לו ברירת מחדל של איפה הוא מציג? כן, 0-0, אמצע המסך. אמצע. ואם לא שיניתי את ברירת המחדל, והוספתי עוד נתון, זה יתווסף מעל או מתחת? זה... לא שזה משנה כזה, אבל... לא, אם אתה עושה את זה אחד על השני, אז הוא ידרוס אותו. הוא ידרוס אותו. כן, אם זה עליו, הוא ידרוס אותו. אוקיי. לא יודע אם זה ישאיר אותו על ריק, יכול להיות שאפילו זה... לא זוכר מה זה עושה עם זה, יכול להיות שזה אולי אפילו יראה לכם ממש תמונה אחת על השנייה, כן. בדיוק, סתם, לא... טוב. מה זה גודל האות, ה-AA? כן. אתה יכול גם להשתמש באיזשהו כלי ולהוריד אותו למטה כל פעם, לפי דעתי. מה זה לא? כאילו שה-X וה-Y ישתנו כל הזמן. כן, אני יכול... ואז אתה יכול להוריד את התנועה למטה כל פעם. שכל פעם זה קטן באחד, ואז זה קשר אותו לפה. אפשר לעשות כל מיני כמה דברים. ימים אתה מעביר שיעור? אוקיי, אז צהובים סיימנו, בואו נעבור בצורה מסודרת על הפקודות האדומות. אחר את כל הבלגן. אוקיי. אין סוף לאופציות פה. טוב, הפקודה הראשונה שיש לי, טוב, אני אדבר על הטקסט, ודווקא רוצה לדבר על הפקודה השנייה, קונסטנט. יש לי פה קבוע. מתי אני משתמש בקבוע? כשאותו מספר חוזר לי הרבה פעמים בהמון נוסחאות בתוכנית. למשל, אם זה הקוטר של הגלגל. אוקיי, אז אני עושה איזושהי תוכנית שלוקחת את הקוטר של הגלגל, נגיד שהוא 4 סנטימטרים, ונגיד שיש לי כל מיני נוסחאות שאני עושה איתם דברים. בסדר? יש לי פה כפול, יש פה נוסחאות גם מורכבות, אני יכול לרשום פה נוסחה מורכבת יותר. אוקיי? זה נחמד, יש לי פה A פלוס B פחות C כפול D, כל מיני כאלה, אז אני רוצה להגיד 4 כפול 3.14, בסדר? לא יודע מה, כפול 2, ולרשום פה איזושהי נוסחה. עזבו כרגע שזה לא הגיוני ולא לעשות איתה, אבל נגיד שיש לי המון נוסחאות שאני עושה איתן כל מיני דברים. בסדר? את הנוסחה הזאת, אני לוקח את התוצאה שלה לפה. עוד נוסחה שגם משתמשת בקוטר 4, ולא יודע מה, מוסיפה לו 2.5, ואת התוצאה אני לוקח ומה בא לך, לא יודע מה, מציג על המסך. בסדר? עושה המון דברים כאלה עם אותו מספר, עם אותו ה4 הזה שחוזר על עצמו. עכשיו, אם פתאום אני מחליף את הגלגלים של הרובוט לגלגלים עם קוטר 8. בסדר? אז אני עכשיו צריך להחליף את זה בכל מקום, בכל נוסחה שהשתמשתי. אני יכול במקום זה לרשום קונסטנט, לרשום פה ערך 4, ולקשר את זה לפה ולפה, וברגע שאני מחליף גלגלים, פשוט לשנות את זה ל8, ובקסם כל המקומות שהנתון הזה מופיע, ישתנה ל8. ב-A פה וב-A פה. כל מקום ששתלתי אותו, גם פה וגם פה. וגם בעוד 1000 מקומות הייתי יכול לעשות את זה. אם הייתי רוצה להכניס את הערך הזה במהלך התוכנית, זאת אומרת, בא הילד ואומר, טוב, עכשיו החלפתי, התוכנית רצה, אז בשביל זה אני צריך משתנה. עם כפתורים נגיד או משהו. בשביל זה צריך משתנה. זה קבוע, זה השימוש בערך היחיד זה ההגדרה שלו. כן. אוקיי, משתנה. בואו נעשה עכשיו אותו דבר. משתנה, נעיף את זה. פקודות אדומות, זו הפקודה הראשונה. יש לנו משתנה. צריך קודם כל להגדיר איזשהו משתנה, לתת לו שם. נגיד אני אגדיר משתנה שנקרא count. ואני צריך לתת לו איזשהו ערך התחלתי. נגיד שהוא יהיה 0 כרגע. ונעשה תוכנית מעניינת שהיא די קלאסית בתכנות. אני שם לולאה. בואו נגיד שקוראים כל מיני דברים בלולאה, זה לא באמת מעניין אותי. יכול להיות שפועלים פה גם מנועים וכאלה. ובתוך הלולאה אני לוקח שוב את משתנה count, ואני בוחר לקרוא ממנו את הערך, לקרוא את המספר. אני לוקח את המספר שנמצא בו, מוסיף לו 1, ושותל אותו חזרה בתוך עצמו. אוקיי, וככה אני יוצר מונה, קאונטר. בסדר? אז כרגע היה פה 0, אז הוא לוקח 0 ועוד 1, אז יש לי 1 שאני שוטל אותו פה. ברגע שהלולאה מסתיימת, יש פה 1. 1 ועוד 1, 2. יצרתי פה מונה שסופר כמה פעמים הלולאה פועלת.
זהו, וגם יכול להכניס לו לתנאי, אם הוא הגיע ל-10... בדיוק, עכשיו אני יכול להגיד, למשל, בדיוק, לעשות את הלולאה מסוג לוג'יק. יש פה גם קאונט, בסדר? אבל נגיד שלא היה קאונט, אז עכשיו אנחנו בונים אותו. לוג'יק, ולהגיד פה, לתת פה איזשהו סוויץ' מסוג לוג'יק. לשתול בסוויץ' שמספר? לשתול בסוויץ' בסוף. כן. לא צריך סוויץ', לא צריך סוויץ'. לא. עכשיו אני לוקח, יש לי פה שאלה, בואו נראה לכם עוד פקודה אדומה על הדרך. compare. בסדר? עכשיו אני לוקח את המידע זה גם לוגיקה, לא? כן. לוקח מידע מ-count, שם אותו ב-A, אני אומר, אם A שווה ל-B, נגיד שאני רוצה שבפעם הרביעית, נכון? שהקאונט מגיע ל-4, אז זה true. ואם זה true, אז הלולאה true וזה יוצא מהלולאה. אוקיי? זאת הדרך הכי פשוטה לעשות את זה. אז ראיתם compare. ה-compare הזה אגב אפשר להשתמש בו לכל החיישנים גם שראינו מקודם. אפשר להגיד, האם חיישן, לא יודע מה, אולטרסוניק, המידע שלו ועוד 10, האם זה גדול כן, לא יודע מה גדול. שווה לי. רגע, לא נותן לי לנתק אותו. כן, מינוס 14. אוקיי, האם הוא גדול כן, לא יודע מה אתם רוצים, 60. בסדר? מרחק שהחיישן מודד ועוד 10, נגיד שהוא מודד 20, אז ועוד 10 30, האם זה גדול מ-60? ברגע שזה יהיה נכון, אז זה תנאי ליציאה מהלולאה. רגע, שנייה, אם A גדול מ-60? לא, אם A... סליחה? כן, אם A גדול מ-60, כן. אם A גדול מ-60, מה יש בתוך A? זה המרחק שהחיישן נדד ועוד 10. אוקיי, בסדר. כן. אוקיי, אז על מה עברנו? ראינו איזושהי דוגמה לשימוש במשתנה, קבוע דיברנו. זה נומרטור? יש לכם פה מערך, עזבו כרגע מערכים. מערך זה פשוט אוסף של משתנים. אוקיי, אבל עזבו. בואו לא נתעסק עם זה. Logic Operations ראינו, פקודה מתמטית ראינו. ראונד, כן, לעגל איזשהו ערב. כן, מדד עכשיו, לא יודע מה, 25.7. לא בבית ספרנו. לא, אבל יש כמה מאיתנו ראונד אפ, ראונד דאון וכולי. נכון. שם אתה יכול להיות מדידות מדויקות. מה הכוונה ראונד? לעגל את המספר. יש לך עכשיו 0.95, תעגל את זה למעלה, מעגל את זה למעלה. כן, או מעגל למטה, כן. אוקיי, זה ראונד. מה עוד מעניין פה? יש את compare ו-range לא ראינו. range זה נחמד, כן. מקווה שאני לא מבלבל אתכם עם כל המסביב, אולי נשאיר רק את זה. הראונד מעגל למעלה כל הזמן? או מעגל? בוא ניקח רק את שתי הפקודות אתה יכול האלה. להגן למעלה וגם למטה. לא, זה כיף, תוסיף עוד כמה. כן, אוקיי, יש לנו רק את זה. עכשיו, אני יכול להגיד, הערך שהחיישן מרחק מודד, אני שם אותו פה, יכולים גם לראות טסט value, שם אותו בטסט value. עכשיו אני שואל, האם המרחק הזה נמצא בתוך הטווח הזה, בין 25 ל-75? ואז זה כן או לא, כן או לא, בדיוק, ותשתול את זה בסוויץ' שהוא כן או לא, או בלולאה שהיא כן או לא. או שאני יכול להגיד לו, האם זה מחוץ לטווח? האם זה קטן מ-25 או גדול מ-75? ואז זה true. אוקיי? או שהייתי יכול גם, מה שיותר, ולעשות לו, להשאיר אותו inside ולקחת פה logic ועשינו פה not, להפוך את הכיוון שלו. ה-true הזה, אני פשוט הופך אותו ל-false. לא משנה מה יש פה, אם זה true, הנקודה הזאת הופך, ה-not הזה הופך אותו ל-false. אם זה false, זה הופך את זה ל-true. גם נחמד. זה בגדול הפקודות, יש לכם פה רנדום, אתם יכולים, יש לכם פה מחולל של מספרים, מ-1 עד 10, מ-1 עד 100. מגריל ערך, ואת הערך הזה לשתול איפשהו. אוקיי? בכוח של מנוע, לא יודע מה. טקסט נראה לי שהוא כבר לא כזה רלוונטי. אוקיי, זה כן רלוונטי. אתם יכולים ליצור פה מחרוזות, כאילו אוסף של... להציג אחרי זה על המסך כמה נתונים ביחד.
מה זה הריבוע בתוצאה? יש ריבוע בסוף. איפה פה? קובייה. בטקסט. בשווה של הטקסט. בשווה, זאת אומרת אני יכול לקחת... האם השגתי כאילו קומבינציה מסוימת של אותיות? מה? לא, רגע, בואו נעשה את זה, מאיפה אני יכול לקחת טקסט. אתה יכול לקחת לדוגמה למדוד מרחק ולהוסיף אחרי זה סנטימטר. כן, נכון, רגע שנייה, טקסט. קומפר? לא. אולי השם לא, לא נותן לי לצאת מפה. אני יכול לקחת מספרים... לא יודע איפה. מה זה? אוקיי. זה קומבינציה של אוקיי, אותיות. אתה יכול לעשות ככה, אתם יכולים לרשום בחלק מהם, נגיד distance. נכון, כתבתי בסדר, עם שגיאה, לא יודע. CE בסוף. איך? CE? נראה. אני לא רואה מפה. אתה יכול לכתוב מה שאתה רוצה, אבל לא רואה. כתבתי עם CE. מה שחשוב זה לא מצולם. כן, ולקחת את המרחק שהחיישן מודד ולשים אותו פה. אוקיי, בואו נראה אם אני צודק, נמחק את כל הדבר הזה ונשים את זה בתוך לולאה. בדיוק, כן, ואז אני גם רשמתי... הוא מציג כל הזמן... כן, המרחק הוא ורשום את דרך המספר. לתעד את הדברים שאתה בואו נראה אם זה יוצא נכון. לא כתב לי כלום. אתה יכול להגיד שכן, אנחנו לא רואים. לא, אבל אתם תנסו את זה וזה לא יעבוד לכם. לא, אבל לא הצגת את זה, לא שלחת אותו לדיספליי. עצרת לו פעולה לעשות. נכון. הוא כרגע זוכר את זה, יש לו את הדיסטנס ואת המרחק איפשהו. עכשיו אני רק צריך להוציא את זה מפה ולשים את זה על המסך. שלב חשוב. פה, wired, ולהציג את זה על המסך. עכשיו? ועכשיו הוא מראה דיסטנס, בלי רווח, 255, 150 וכו'. אני לא מסתכל על הלוח, אני אגיד לכם מה המרחק. בסדר. אתם לא מאמינים לי שכתוב את הדיסטנס גם. אוקיי. אז סיימנו מעבר על כל הפקודות. אני רוצה... מה זה הקובייה שם? בזמן שלא נשאר לנו. זה כן? אז אוקיי, אני אראה לכם כמה דוגמאות. במצלמה יש לי עוד 5 דקות סילום. אחרי זה ייגמר. אוקיי, אז בגדול סיימנו מעבר על כל הפקודות, אני אראה לכם כמה שימושים נחמדים שאפשר לעשות עם זה. אוקיי. בואו נעשה תוכנית למשל, דיברתם על להפוך מרחק בסנטימטרים לסיבובי מנוע. בסדר? אז יש לנו בעצם כל סיבוב מנוע שווה להיקף הגלגל. נכון? כמה זה היקף הגלגל? 2 פאי R. אוקיי? 2 כפול 3.14 כפול הרדיוס. בסדר? הרדיוס פה, נגיד שזה 2 סנטימטרים. אוקיי? כמה ההיקף של זה? 5, לא יודע. נגיד שההיקף זה 4, שהקוטר הוא 4, שהקוטר הוא 4, רדיוס הוא 2. פאי D. כן. בערך... 8 אוקיי, סנטימטר. אז עכשיו אני אומר, סיבוב אחד שווה ל-2 פאי R. אוקיי? אני רוצה לדעת, אם יש לי סנטימטר אחד פה, כמה סיבובים אני צריך לעשות. אז אני מחלק את ה-2 פאי R, שיצא לי כמה? 13 אמרתם? נגיד. אני מחלק את שני הצדדים ב-13. ואז יש לי בצד אחד 1 סנטימטר, ופה יש לי את כמות הסיבובים שאני רוצה לעשות, לחלק ל-13. אוקיי? ואם אני מכפיל, אני רוצה 20 סנטימטר, אז זה יהיה 20 לחלק ל-13. זאת אומרת, המספר של הסנטימטרים לחלק ל-2 פאי R. זאת הפעולה המתמטית שאני צריך לעשות. אז בואו נעשה איזשהו מספר כזה. פה יהיה מספר, ואני רוצה לחלק אותו ב-13. בסדר? אני יכול לעשות ממש את החישוב, כאילו, עם נוסחה מתקדמת יותר, זה יותר נחמד, אבל נניח שעשינו את זה. ואני רוצה בוא נגיד יהיה פה איזשהו, כן, סתם, נגיד איזשהו קבוע, בסדר? וכרגע מכניסים לפה 10 סנטימטרים, לא, אתם יודעים, בוא נעשה 100 סנטימטרים, נכניס אותו לפה, מחלקים ב-13, וזה יהיה מספר סיבובי המנוע שהרובוט יעשה. אוקיי, אז בואו ננסה להפעיל את זה. נראה אם זה יעשה בערך מטר.
לא הבנתי מה זה 13? 13 זה ההיקף של הגלגל. כפול פאי כפול רדיוס של הגלגל. שני פיות. 13 סנטימטר. 2 כפול 3.14 כפול 4. אמרתם שזה יוצא בערך 13? אני לא מאמין. כפול 4, כפול 2. כפול 2. כי זה הרדיוס. 2, סליחה, צודקים. עכשיו... עשה יותר ממטר. יותר, אוקיי, יכול להיות שהחישוב שלנו לא נכון. בסדר, אבל הוא עצר פחות או יותר באותו סדר גודל, בסדר? הוא לא עשה 20 מטר. אוקיי, עכשיו אני יכול לקחת את הדבר הזה ולהפוך אותו לבלוק משלי. נגיד שאני רוצה שהמשתמש כל פעם יזין פה ערך אחר. אז אני תופס את כל שלושת הפקודות האלה. מה שאתה מזין שם בקבוע זה המרחק שאתה רוצה שהוא ייסע? כן, 100 סנטימטרים. ואני מחלק את זה במה שאמרנו, ב-13 של 2 פאי r. תופס את שלושת הפקודות, לוחץ על Tools, My Block Builder, ונפתח לכם חלון. אתם יכולים לבחור איזושהי תמונה לבלוק שלכם. אוקיי, נגיד שהבלוק שלי תהיה לו תמונה כזאת, בסדר? אתם יכולים להחליט על כמה פרמטרים יהיו בבלוק. זה משהו שאתם צריכים להחליט מההתחלה, כי אחר כך אי אפשר להוסיף. מה זה הפרמטרים האלה? כמו שהיה לכם כשבחרתם להפעיל מנועים, אז יכולתם לבחור לכמה זמן, נכון? באיזה כוח, האם לעשות ברייק או קוסט. אז היו לכם 3 פרמטרים כאלה. אז גם פה אתם יכולים להחליט אם יהיה פרמטר 1, 2, 3, כל מיני דברים. למשל, פרמטר 1 יכול להיות המרחק שאני רוצה לנסוע, נכון? עוד פרמטר יכול להיות קוטר הגלגל. יכול להיות שאני ארצה שהמשתמש יזין את זה. אם לא, אז לא. אבל בואו נעשה, מקסימום לא נעשה איתו כלום. אוקיי, אפשר להוסיף עוד ועוד, לפי מה שאתם צריכים. נקרא לבלוק הזה סנטימטרים to rotation, בסדר? אפשר לתת תיאור של מה הפקודה הזאת עושה. אפשר להחליט גם את התמונות של הפרמטרים. אפשר לעשות משהו יותר הגיוני גם, לא, זה לא באמת משנה. ואפשר קצת לשחק עם איך שהפרמטר הזה נראה. אפשר לעשות שנוכל רק לכתוב מספר, או שיהיה גם סליידר, ולקבוע לו את הערכים. זה פיניש. יכולים לראות שזה ארז את זה לפקודה. אני יכול